הגשם שר, כתבה ריקי זקן. טוב לי בחורף, וטוב גם לך. בגד ארוך, קרבול בשמיכה. גשם שר יחד איתך, טיפותיו מיתרים, פותחים קול וסוגרים. נחלשים, מתחזקים. גשם שר איתך, בקולו רעמים, בעיניו נוצצים ברקים. טיפותיו מיתרים. טוב לי בחורף, וטוב גם לך, בגד ארוך. קרבול בשמיכה. הגשם שר יחד איתך.